היי חברים, מה קורה? אז היום אנחנו הולכים לשחק המשחק התינוק בצהוב. כן, כן, קראו לי לשמור על התינוק הזה, ואני מקווה שלא יהיה כל כך הרבה בלגן, אבל איפה אתה? איפה אתה, תינוקי? תינוקי, תינוקי, אימלי! אתה כבר פה. אוקיי, מה אתה רוצה עכשיו? אתה רוצה לאכול, כן? אז בוא, יאללה, שב פה. אני אביא לך בגבוקי. אתה רוצה את זה? אוף? תקשיב, אני לא מותר שמותר לגיל שלך אוף. אבל שיהיה לך בתיאבון. אוקיי, זה מתבשל, ומה זה? מה זה? אני כאילו אוכל אותם? אוקיי, אפשר לאכול גם אותו? לאיפה ברחת לי? הבנתי, זה כמו תינוק. אוקיי, אז בינתיים בוא אני אתן לך ביצה. יאללה, אתה מוכן לביצה בראש? כן, בטח אתה מוכן. אבל עשיתי את זה לספה. טוב, אז אני אביא חדש. אל תדאג, נס. כן, הבאתי חדש. אתה פה? אין, כן. הבאתי חדש. וואי! מה אתה בוכה? אתה רוצה שאני אניח אותך על השולחן? אתה רוצה גזר? לא, זה גזר לא נותן לי לקחת אותו. אספו את שתי חתולים. אוקיי. איפה אני יכול למצוא אותם? פה? אבל אני לא רואה שום חתול. אני יכול לשטוף ידיים? כן, אני יכול לפתוח את ידיים, אבל לא לשטוף אותם. אוקיי. בוא נראה אם העוף שלך מוכן, אוקיי? אוקיי, זה לא נותן לפתוח אותו. אז מה אתה רוצה לעשות בינתיים? אתה רוצה לקוש את העץ, כן? טוב, אז בוא תראה. אתה תולג, תחזיק אחד... למה לא החזקת? ולמה אתה בוכה כל שנייה? תקשיב, אני לא יודע איך לסדר איתך כאילו. אוקיי, אז הנה, תראה, אני לוקח כזה ותולה אותו לכאן. לוקח עוד אחד, תולה אותו לכאן. לוקח עוד אחד, תולה אותו לכאן. אתה רואה? כן, בטח אתה רואה. אוקיי, לוקח עוד אחד, תולה אותו לכאן. לוקח עוד אחד, תולה אותו לכאן. לוקח עוד אחד, תולה אותו הוא נפל לך על הראש, אני מצטער. לוקחים עוד אחד סגול, כי למה לא? ולוקחים עוד אחד, ותקשיב, למה אתה לא יודע לקשות את העץ? כן, אתה כבר... אני יודע שאתה תינוק ואתה לא יכול לעמוד, אבל איך אתה עושה מלא בלגנים? איך אתה פותח כבר דלקט? להביא את הכוכב מהמחסן. מאיזה מחסן? מה, מעליית גג התכוונתם? כן, עליית גג? אז איפה הוא? פה? כן, הוא פה. ובינתיים תחכה לי במכונת כביסה. כן, אתה בטח רוצה לחכות לי במכונת כביסה. לא רציתי שתיפול, לא רציתי להכניס אותך. כן, ככה. ולסגור אותה. טוב, בינתיים תחכה לי פה ואני אעלה בסולם. אוקיי, אין לה כוחה, ומה זה כולם אתה נותן להם? אני יכול לקחת אותם? אוקיי, אתה יודע שלא מוצא רמות שפה, כן? ואני מקווה שההורים שלך אמרו לך את זה. כן, אני ציני. ומה אתה עושה פה? איך עשיתי במכונת כביסה? טוב, יאללה. תחכה לי פה ואני בינתיים אשים את הכוכב. יודע מה? יאללה, בוא איתי. סתם, בשביל להראות לך. טוב, תחכה לי פה. מי פתח את הדלת? בטח שלא אני. טוב, נראה לי כבר התחילו הצורות. אוקיי, אני לוקח את הכוכב. אני שם אותו בינתיים כאן. ואיפה אתה? הסרתי אותך למעלה. יאללה, בוא. ועכשיו? יופי, עכשיו אתה לא צריך להתקלח, כי אני חיבסתי אותך ב... בוא, אני שם אותו ו... מה זה? מה זה? מה קרה פה? אימאלה! האוטו שלי! האוטו שלי, איפה הוא? האוטו שלי! אימאלה, מה קרה פה? תיפתח. הבנתי. אז אתם רוצים שאני עושה את זה ככה, כן? האוטו שלי, מה קרה לו? אוקיי. חפשו את התינוק. איפה אתה יכול להיות? אוקיי, בוא נחפש אותך. אימאלה! איך שמת את כל זה ואיפה אתה היית? תגידי, אתה יודע שאתה ממש מסריח? ואתה רוצה שאני אשים לך עכשיו תחפושת, כן?
אוקיי, אני אשים לך תחפושת. ואולי בדרך אי אפשר לסבור הנר. אוקיי, תחכה לי פה. אוקיי? אולי אני אברח. יש אפשרות כזאת לברוח? לא, לא, לא בא לי שיתחילו השיגועים. אוקיי. כאן זה החדר שלך. היי, ומי אתה? אתה רוצה שאני אתן אותך לתינוק? ואין לו את חתול. למה הצליל הזה אמר לי לברוח? טוב, אז אני אתן את זה לכלב, לחתול, לתינוק. טוב, תקשיבו, אני רוצה לפחד. מה קרה פה עכשיו? כל הכבוד לך שלא ברחת. אוקיי, מה אתה רוצה שאני אעשה עכשיו? וואי, איזה יפה אתה, איזה חמוד אתה. לא כזה חמוד. אני אשים אותך על הכיסא, כן? אוקיי, יושב פה. ואתה רוצה שאני אזרוק את הדו לפח. אז אני אעשה את זה. אני הבייביסיטר שלך. ומה? אתה רוצה עוד? תגיד, אתה נורמלי? וכן, אני יודעת, צריך פרחת על הזה. תקשיבו, יש לי רעיון, יש לי רעיון. בואי נה, כן, אני רוצה לקחת. למה את לא יכולה להחזיק אותך? אוקיי, אני לוקח. ו... רציתי להגיד שאני לוקח ויוצא, אבל... אז זה יחכה לי. ומרבשי רגע! הבלת אותי ממש! וואי! אתה נורמלי? יאללה, איך אתה רטוף? וואי! ומה אתה עושה כאן? אוקיי. די, יופי פה כבר! מה זה? תקשיבו, אני לא מצאת את האוטו שלי. פה זה היציאה ואני לא מצאתי את האוטו. אני לא מצאתי, אני כן מצאתי את האוטו. אוקיי. אוי, יודעים מה? מספיק שיגעון היום. את הכל נמשיך בפרק הבא. ביי. טוב, אני נותן לך את הפרגית, אהוב שלך, ולמה היא נפלה לי? אתה לא ראית את זה, נכון?